היי, אני דור דנינו, ברוכים הבאים לסדנת האמן שלי במכללת BPM. יקרים, הוא אמנם מאוד מאוד צעיר, אבל הוא כבר הספיק לכבוש את ישראל, ועכשיו הוא גם כובש את אמריקה. הוא שיתף פעולה עם אמנים טובים ומוכרים, שכולכם מכירים. הרבה מהם עשו לו גם רמיקס לקטעים שלו. הוא למד כאן ב-BPM, במסלול EMP, ואנחנו שמחים ונרגשים לארח אותו כאן איתנו. דור דנינו, תרימו לו. תרגש. כן. סיטואציה שונה, זה לא העמדה, זה לא הפלטה. זה לא העמדה, זה לא הרעש, זה לא הווליום. וייב אחר. וייב אחר. וזה עדיין לא מובן מאליו, קודם כל שאתה כאן, ואתה מוכן לשתף מהידע הזה, ולמסור אותו הלאה. בוודאי. ולא מובן מאליו, בעיניי לפחות, שיש כאן כל כך הרבה אנשים שגם באו לשמוע את זה וללמוד. וגם בעיניי זה לא מובן. אז תרימו לעצמכם גם, מגיע לכם. זה רחם הפעם. אז ברוכים הבאים, ותודה רבה שהסכמת להגיע לכאן. תודה על האירוח. לשתף קצת מהניסיון ומהדרך, ויש דרך, ויש התפתחות והתקדמות, ואתה מגיע אלינו תכלס עכשיו מארצות הברית. כן. אתה עברת לגור שם לא מזמן. אני עברתי לפני חצי שנה לניו יורק, גם עקב כל המצב בארץ, גם מתוך איזשהו מקום שאני קצת הרגשתי ש... לא יודע, אחרי כמה שנים של קריירה פה בארץ, זה קצת הרגשתי שיש אולי איזשהו מקום קצת לקחת את זה לצעד אחד קדימה. אז כן, החלטתי פשוט לפרוס כנפיים ולצאת קצת לארצות הברית, קצת לחפש דברים שלא קורים בישראל. אז אני שם חצי שנה כבר. ועכשיו חזרתי לפורים קצת. להרגיש את הארץ. להרגיש את הארץ. ואיך החוויה הזו של להיות בחול, בארצות הברית, להופיע, לנגן שם, התרבות, איך אתה מעריך את ה... מה אתה יכול לספר על זה? וואו. קודם כל, אין כמו הקהל בארץ. כן? אין דבר כזה בשום מקום בעולם, לדעתי. אולי, אולי טיפה במקסיקו, אבל אני חושב שבארץ יש משהו מאוד מאוד חמים בקהל, שמגיע לקלאבים ולמסיבות עם איזושהי אהבה מאוד גדולה לזה שהם יצאו מהבית ובאו עכשיו למסיבה. זה לא משהו שהוא מובן מאליו, וכשאתה מנגן בחול במקומות, אז אתה מבין את זה, אז ההרגשה היא סופר טובה. איך זה בא לידי ביטוי, אבל בתכלס, בשטח כזה, איך מרגישים את זה, את ההבדל? וייב, וייב של מסיבה. אווירה. כן, אין את הווייב שיש פה, אין את הישראליות הזאת, נקרא לזה, שבעיניי היא מאוד טובה, וקורה איזשהו משהו, בין אם זה פסטיבלים גדולים, ובין אם זה בקלאבים פה בארץ, פשוט משהו קורה. פה בתל אביב יכולה להיות מסיבה של 30 אנשים, וזה יכולה להיות מסיבה כאילו טירוף. וזה לא קורה במקומות אחרים בעולם, וגם, אתה יודע, אני חושב שהתרבות היא מאוד שונה. כאילו, אני לא חושב שרוב האנשים בעולם חושבים כמונו. מי שבא לפה, מתפלח, יש פה בתל אביב מסיבות כל יום. אז אין להם את התרבות הזאת כל כך. לפחות בניו יורק ככה זה ממש מרגיש שונה. אז לזה מאוד התגעגעתי. אז לי היה מאוד כיף לחזור לפה בפורים, במיוחד שזה היה ישר למסיבות ולבלגן. אז זה מאוד מרגיש שונה. אז בעצם החיים שלך שם עכשיו, הם סביב המוזיקה, אתה יוצר שם, מפיק שם, כן. עובד, מנגן, מטייל בעצם בין... קם בבוקר, עושה מוזיקה, הולך בערב, מנגן, מטייל כל מיני מקומות, כל מיני ערים, זה בגדול הסדר יום. כן. אין איזה משהו אחר. מאוד מאוד כיף. אבל ביחד עם זה גם יש הרבה קשיים, אנחנו נדבר על זה, אם יהיה לנו זמן, ניכנס לזה. בואו נפתח את זה. נפתח את זה? נפתח יש, יש הרבה קשיים בזה שאתה מגיע מאיזשהו מקום שאתה כאילו מרגיש שאולי כבר הגעת לאיזשהו רף מסוים, ועשית את מה שצריך לעשות, והכל עובד, והכל קורה, ויש גיגים כל סופש, וכולם מכירים את כולם, זה גם איזו נקודה מאוד חשובה בארץ, שהיא רק פה בארץ ככה. אנחנו מדינה מאוד קטנה, אין פה יותר מדי לאן להתרחק. מי שמפיק פה ומי שעושה מוזיקה, אז כנראה שכולם מכירים את כולם, וכולם מכירים את אותו הבחור. מאוד קל להתקדם פה, זה איזשהו יתרון שיש בארץ שהוא מטורף, כי גם מאוד קל להתקדם אם אתה באמת טוב ואתה באמת משקיע בזה,
וגם העניין הזה שזה באמת מדינה מאוד קטנה, אז ברגע שאתה מצליח, אתה מצליח. אין פה יותר מדי, כאילו, בארצות הברית שאתה מצליח, אתה יכול להצליח בניו יורק וזה יהיה סבבה, ואתה יכול להצליח ב-LA או whatever, איפה שזה יהיה, וזה כאילו, אחרי כמה זמן זה מתגבש לזה שאתה מצליח בארצות הברית. אבל פה בארץ זה משהו מדהים, ויאמר לזכותנו גם שיש פה סצנה מאוד מאוד טובה ומדהימה ואוהבת ומחבקת, ומאוד קל פה לאמנים כאילו להביא את עצמם לידי ביטוי. וזה לא משהו שקורה בכל מדינה, אז גם אתם אל תיקחו את זה כמובן מאליו, זה נקודה ממש חשובה. אני חושב שגם לי וגם לשאר האמנים שיש פה בארץ יסכימו איתי. ההצלחה פה היא זהב, היא באמת זהב, כי ברגע שאתה באמת מצליח, הקהל פה קודם כל מאוד אוהב אותך, ומאוד מאוד קל לקבל את האהבה הזאת פה, ובערים אחרות תחשבו שזה כאילו עצום. כאילו בשביל שיקירו אותך, אתה צריך כבר לעשות כל כך הרבה, אז זה משהו מאוד שצריך להגיד על הארץ, בשביל מפיקים אחרים ודיג'אים. אז גם הדרך שלך בעצם לפלס לעצמך את הדרך והקונקשים והתרבותית זה שונה לפי מה שאתה מתאר כאן. זה לא כמו בארץ שאני יכול לצאת למסיבה, להכיר את הבוקר, לעשות איתו צ'ייסר ולהתחיל משם איזשהו דיאלוג. כן. זה טיפה שונה, אם אני מבין. זה שונה. בארצות הברית לפחות זה לא בדיוק ככה. אתם לא תבואו לאיזו מסיבה ותראו את הדי-ג'יי כאילו עכשיו מולכם ויאללה צ'ייסרים וזה. כאילו זה לא קורה כמו שיש פה קלאבים בארץ שאתה באמת, זה כל כך נגיש פה, אני לא יודע אם אתם מבינים את זה, אבל זה באמת נגיש פה. כאילו, יש פה אפשרות לדבר עם כולם, לראות את כולם, לא משנה מי האמן שאתם אוהבים, סביר להניח שהוא ינגן פה באיזה מקום בארץ, ואם אתם תלכו לאותו קלאב ותהיו שם, אז מאוד יהיה קל גם להתגלגל לאיזה שיח, וזה כאילו קורה, זה הרבה יותר קל. במקומות אחרים בעולם זה קצת יותר קשה, זה לא כזה נגיש כמו פה. אז באמת תעריכו את זה. זה נקודה חשובה, זה לא באמת כזה נגיש. אני חושב שגם אני לפחות מזכיר לעצמי שפעם, בשביל להשמיע לדי-ג'י, אם עכשיו מוזיקה שלך הייתה כאילו פאקינג צריך לטוס עם דיסק או מה שזה לא יהיה עכשיו, לבוא ולהשמיע לדי-ג'י ולתפוס אותם, ובכלל להגיע למצב שהוא בכלל מדבר איתך. ובמיוחד בארץ זה, אתם יודעים, כאילו כולם פה, אני חושב שכולנו כזה מאוד על האינסטגרם, מאוד עונים. היה פה מישהו ששאל אותי איך לשלוח מוזיקה. אז כאילו, אינסטגרם, כולם עונים פה. אני לא חושב שיש פה אמן שכאילו מסנן או לא עונה. וזה מאוד, זה יתרון מאוד גדול. לפחות אני גם שבניתי את הקריירה שלי, הרגשתי את זה. אנחנו סוג של דור כזה של פה שעכשיו בארץ, סוג של הוביל את זה די ביחד, אז היה לנו גם מאוד, לא הייתי אומר קל, אבל היה מאוד נגיש כאילו לעשות דברים וכאילו להגיע אחד לשני וליצור דברים ביחד. וגם משהו מאוד מאוד חשוב שיש בארץ שהוא לא קורה במקומות בעולם, שזה המון שיתופי פעולה, יש פה המון אהבה אחד כלפי השני, כולם עושים מוזיקה עם כולם, כולם מקדמים את כולם, ואפילו אולי זה קצת ישמע כזה מוזר להגיד את זה, אבל כאילו פה בארץ זה מרגיש שלא לא כל כך מחפשים לדרוך אחד על השני, ולא מחפשים לקחת ספוטים אחד של השני. עוד הפעם, אנחנו מדינה מאוד קטנה, ויש פה סצנה מאוד טובה. הכמות מסיבות שיש בארץ היא באמת, היא מטורפת. היא מטורפת, כאילו בניו יורק אין כמות כאלה של מסיבות, אז זה משהו גם שחשוב להגיד ולשים עליו תשומת לב, כאילו מה שיש לכם פה הוא באמת, הוא כלי מטורף. כן. היתרון של אסקפיזם. יש את הצד הטוב של כל המצב הזה. כן, כן, לגמרי. עושים סיבות. ממש. אז תכלס, אתה התחלת ליצור ממש צעיר. זאת אומרת, היית בן 13, אמרת משהו כזה, נכון? בגילאים מאוד מאוד צעירים. כן, התחלתי האמת בגלל שכן שלי. יום אחד שמעתי את שכן שלי מנגן מוזיקה שהייתה נשמעת לי מוזרה ולא מספיק מוכנה, ואז כאילו הלכתי להסתכל וזה, וראיתי אותו עובד על קיובייס 5, ופשוט כאילו הבנתי באותו רגע שכאילו, אוקיי, אני לא חייב לנגן רק מוזיקה שכאילו אני מוריד עכשיו מהאינטרנט או קונה או whatever, מה שזה לא יהיה, אלא אני יכול כאילו לעשות את המוזיקה למה שאני רוצה. אז אצלי זה קרה בגיל מאוד צעיר, התחלתי להפיק באמת בגיל 13, לעבוד על קיובייס 5, איזה כמה שנים טובות כזה. לא נדבר על המוזיקה שהייתי עושה אז, אבל
מאוד כזה, התגלגל מגיל מאוד צעיר, כן. אני ל-BPM הגעתי רק ב-2018. שזה אומר, זה קרה טיימליין של גילאים בערך? אחרי הצבא, משהו כמו עשור. אחרי שהתחלתי לעבוד על תוכנה ודי-ג'יי וזה, כאילו... אבל הגעת כבר מבושל, זאת אומרת, עשית את זה כבר, ידעת איך הדברים עובדים, הכרת את התוכנות, ידעת מה זה סינתזה, ידעת... זאת אומרת, הגעת מבושל גם ללימודים. הכרתי את זה, כן, הכרתי את זה, באתי לזה כבר עם איזשהו רקע מסוים, אבל סתם דוגמה, אני שהגעתי לפה לא ידעתי כאילו איך לעבוד על אבלטון. כן. שזה כאילו, הייתי בקיובייס, לא ידעתי בכלל, כאילו לא עניין אותי גם. יש לנו איזה קטע כזה, אני לא יודע אם זה אצל כולם, אבל כאילו מי שעובד על קיובייס, בטוח שהוא בתוכנה הכי טובה בעולם, ומי שעובד באבלטון, בטוח שהוא בתוכנה הכי טובה בעולם. אז אני לא כל כך הכרתי, אז כן, באתי לפה עם רקע, אבל גם גיליתי הרבה הרבה דברים אחרים, ובאמת ב-BPM אחד הדברים הכי טובים שקרו לי זה שהיינו, קודם כל היינו כיתה מאוד מאוד טובה. אתם מחזור של כוכבים כזה. כן, לשמחתי, כן, כולם מאוד מצליחים, בין אם זה בעולם, בסצנה של הטכנו והאוס שיש פה, ובין אם זה בטרנס, ואפילו כמה מפיקים של היפ-הופ, שכאילו היום עושים דברים, באמת, עם זמרים מטורפים בארץ. אז היינו באמת כיתה מאוד מאוד טובה. וזה אחד הפרסים שלפחות אני מסתכל עליו, כאילו, נכון, קיבלתי המון ידע פה, אבל קיבלתי גם מעבר לזה הרבה שיתופי פעולה, הרבה אנשים שכאילו הכירו לי דברים שאני לא כל כך הכרתי. אני בטוח שכל אחד מכם בא מאיזה מקום אחר בארץ, לא כולם חיים את הסצנה התל אביבית עכשיו, של מה שקורה פה, ולי זה מאוד פתח, כאילו, שהיה לי את האפשרות הזאת, אוקיי, פתאום אני מכיר זמרים, אני מכיר נגנים, כאילו זה פה, זה בבר הישג, כאילו לבוא, בוא כנס לאולפן, כאילו. כן, אני חושב שגם יותר, אני חושב שגם באיזשהו מקום, אם זה אתה ועמית אגמי, שגם היה איתך בלימודים, אני ואדם תן וכולי, אתם באיזשהו מקום יצרתם את הסצנה מחדש קצת בתל אביב. זאת אומרת, זה קצת נהיה, זה נהיה גם תרבותי חדש כזה. גם הוספנו לה, לא יצרנו אותה מחדש. יצרתם לה עוד שכבה חדשה שלא הייתה לפני כן. כן, אני חושב שזה גם היה מאוד נדרש קצת פה בארץ. היה, אתה יודע, זה כאילו תמיד יש פה איזה סצנה שהיא כאילו הולכת מאוד קדימה, אז תמיד דברים קורים קדימה ואנשים מתגלגלים ואנשים משתנים ודברים עולים. זאת אומרת, אנשים כאילו תמיד... אני לפחות פעם בחודש מקבל איזה טרק באינסטגרם עם מישהו שוואלה, אין לי מושג מי הוא, וכאילו, לא יודע, ילד בן 17-18 שכאילו עושה מוזיקה מטורפת, וזה יתרון, כאילו, זה משהו, עוד הפעם, זה גם קשור למה שאמרתי לכם, שזה מאוד, זה פה, הכל מאוד נגיש. כאילו, מאוד קל למצוא את האנשים ולקבל את הדברים האלה. אז אני חושב שבזמן שלנו, כן, הבאנו כאילו איזה משהו, הבאנו איזה קו חדש למוזיקה, ועדיין כאילו עכשיו גם כאילו קורה פה דברים מטורפים, בין אם זה אדם עם הקאבי שעושה דברים משוגעים, זה דברים שכאילו לא כל כך קרו בארץ לפני. אני לא יודע אם אתם כאילו יודעים את זה, אבל לא היה פה את ההילוך הזה של מסיבות לייבל, ושל כל הפסטיבלים האלה שיש פה עכשיו, זה כאילו זה מטורף. כן, היה מישהו שפגשתי לא מזמן, גם מארצות הברית, שהוא אפילו נתן לזה שם, זאת אומרת, לכל הסגנון המוזיקאי הזה, הוא אמר, זה הטכנו הישראלי. כן. נתן לזה ממש כותרת. כן, הם אוהבים לקרוא לזה ישראל האוס. כן, בדיוק. עכשיו, יושבים פה, ומי שצופה בסוף, כולם יוצרים, כולם מפיקים, וכולם עם החלום הגדול. החלום הגדול להצלחה. בסדר? ברור ולגיטימי ומובן, וזה בסוף מה שנותן פה לכולם את הדרייב ליצור ולשבת כאן בסדנת אומן. ובואו נדבר שנייה על הדרך לשם. קודם כל, כשאני אומר את המילה הצלחה, אתה בעיניך, בעיני עצמך היום. מצליח? אני חושב שכן. אני אישית בן אדם שמאוד מאוד קשה עם עצמו. אז לא יודע, אולי זה גם הדלק שלי באיזשהו אופן, שאני תמיד מרגיש שצריך לדחוף עוד קדימה. והיום גם מאוד חשוב להגיד את זה. היום, אני יכול להגיד לכם, שנגיד שאני התחלתי להחתים מוזיקה ב-2019, אני חושב שה-EP הראשון שלי היה בבלו שדו, ומאוד הספיק שאתה עושה מוזיקה טובה. כאילו, אם היית עושה מוזיקה טובה, והיית שלח אותה למקום האחרון, וזה היה פוגע, אז המוזיקה הייתה יוצאת, העולם היה שומע, וכאילו, הופ, הכל קורה וכיף.
והיום זה כבר לא כל כך מספיק, עם כל מה שקורה פה, עם האינסטגרם והטיק טוק וכל, וכל הפלטפורמות למיניהם, היום זה לא מספיק להיות מפיק טוב ודי-ג'יי טוב, צריך לעשות הרבה מעבר לזה, מאוד לקדם, מאוד לדחוף קדימה, אז אני כן חושב שאני מצליח באיזשהו מקום, אני חושב שיש עוד המון דברים לעשות, כאילו. כן. ואם אני לוקח את זה על כל הדרך, זאת אומרת, מהרגע שסיימת את הלימודים, עד הרגע שבו הגדרת את ההצלחה בעיני עצמך, מה היו הנקודות, מה היו אבני דרך שהיו ה-game changer'ים בדרך? אם זה טרק מסוים שקרה שעשה את זה, אם זה חיבור מסוים שהיה שם, אם היו כמה כאלה אפילו, מה היה שם שגרם לדבר הזה להיפתח? אני חושב שקודם כל עצם זה ש... בהתחלה שלי, קודם כל, הוצאתי בין הראשונים איפים בבלו שדו, שבלו שדו היה בארץ משהו מאוד, מאוד גדול, כאילו לפני כמה שנים. שזה לייבל, רק למי שלא לא מכיר. כן, לייבל של חיים וג'ניה, היום גם של אסף סמואל. זה כאילו הייתה מבחינתי איזושהי נקודה פתיחה מאוד מאוד טובה. הוצאתי שם איפי שבאמת כאילו גם הצליח. אני חושב שאחרי זה כבר היה את הרמיקס עם מוניקה סקס, של הסמלה ממדריד, שגם מאוד הצליח פה בארץ. רמיקס לקפרי שעשיתי, שגם הגיע לאיזה מיליון צפיות. אז כל מיני נקודות כאלה בדרך, אבל כאילו אני יכול להגיד שבאמת הנקודות היותר רציניות, הן כאילו באמת קרו יותר בשנתיים האחרונות, לפחות מבחינתי, כן? בין אם זה היה ספייס במיאמי, שניגנתי לפני אדם פורט, ובין אם זה היה מיין ווריור, שעכשיו ניגענו בניו איר. אז זה כאילו דברים שמבחינתי יותר... כן, אבל זה עדיין קצירה של פירות על דברים שהיו, זאת אומרת, לבוא ולנגן כבר ולחמם מישהו, זה לקצור פירות על מהלכים שעשית קודם לכן. סביר להניח שלא היית מנגן, אם לא היית משחרר את זה עם איפי או איתו, סביר כן. ברור. אז אם אני מנסה לתת לזה כותרות, כדי רק להבין את המהלך, אז יש פה עניין של לחתום בלבל הנכון. יש פה עניין של לעשות רמיקסים יש פה עניין של לעשות מוזיקה טובה ולדעת להביא אותה בטיימינג הנכון למקום הנכון. אני חושב שטיימינג זה משהו שמאוד משחק בעולם שלנו. אתם יודעים, אתם לא יכולים לדעת אף פעם את מי אתם תפגשו. כאילו, אני לא יודע להגיד כמה זה באמת קורה פה בארץ, כאילו, במיוחד עכשיו, אין פה יותר מדי אמני חול שמגיעים לצערי, עקב כל המצב, אבל אף פעם אי אפשר לדעת את מי אתם תפגשו, באיזה קלאב, באיזה נסיבות, כאילו, יכולים לקרות דברים מטורפים, שאתם תפגשו פתאום איזה, לא יודע. סתם לדוגמה, במידברן האחרון שהיה ב-2002, אז דמיאן הגיע לנגן, למי שלא מכיר, דמיאן לזארוס, הוא בעלים של לייבל, הוא בעלים של די זירו, מסיבות מאוד גדולות בעולם, והוא הגיע לנגן במידברן, ואיכשהו כאילו אתה מוצא את עצמך כאילו וואלה, יושב איתו, פתאום מתגלגל, פתאום מדברים, פתאום כאילו מוזיקה, וכאילו כך, ופה, פה, פה, ווואלה, בן אדם כאילו עלה לנגן שם באחד הקמפים, בקטר, ופתאום ניגן את הטרק שלי. וזה כאילו משהו שלא היה קורה עכשיו, אם לא הייתי פתאום בזמן הזה רואה אותו ופוגש אותו, וכאילו השיחה הייתה מתגלגלת ככה. אז זה כאילו דברים שהם לגמרי ככה קורים בלי לצפות להם אפילו. לפעמים זה הרבה יותר חזק מלשלוח עכשיו מוזיקה ל-100 לייבלים. וזה יותר מזה, זה גם המחיש את העניין הזה שכמה חשוב לצאת לשטח ולהתערבב ולפגוש ולהכיר. גם, זה חלק מאוד גדול מהעבודה שלנו. כאילו בסוף אתם רוצים להיראות, מן הסתם, על במות, על כל מיני מקומות. אז מאוד חשוב גם שיראו אתכם לא רק בדבר הזה. כאילו בסוף, כשאתם באים ו... אני לא יודע אם כולם פה הם מפיקים, סלש די-ג'יים, כל אחד והעולם שלו, אבל כאילו לפעמים... אנחנו כאילו אומרים לפעמים הארוחה עם הפרמוטר שמזמין אותך לגיג, לא משנה באיזה מדינה, לפעמים הארוחה הזאת של השעה לפני הגיג, היא יכולה להיות הרבה יותר חשובה מהגיג עצמו. כי בשעה הזאת עכשיו שאני יושב ואני אדבר איתו ואני אספר לו על כל הדברים שאני עושה, היא יכולה הרבה יותר להשפיע מאשר איך אני אנגן עכשיו בסט. כי אם הוא הזמין אותי, הוא יודע כבר מה אני הולך לעשות. הוא מכיר אותי, הוא יודע מה המוזיקה שלי, הוא יודע בערך מה הוא הולך לשמוע. אז הדברים האלה, כאילו, האישי, הם הרבה יותר חשובים בעיניי. מעכשיו לבוא ולשלוח מוזיקה ללייבלים, וכאילו, אלוהים יודע אם הם יראו את זה או לא יראו את זה. שגם, אגב, זה עוד איזושהי נקודה ממש טובה, כאילו,
לכל מי שמנסה להחתים מוזיקה, לפעמים החתמות לא באות רק מלשלוח מייל ללייבל, אלא הרבה יותר קל לשלוח את זה עכשיו לבעלים של הלייבל, סתם לדוגמה, למי שירצה, לא יודע, להחתים בקרוסטן, אז הרבה יותר קל לשלוח את זה לדמיאן, לא תמיד יענו לכם, אתם יודעים, כאילו, זה העולם, אבל הרבה יותר קל לשלוח את זה לדי-ג'יי באישי, וליצור איזשהו שיח שהוא הרבה יותר קרוב מאשר סתם לשלוח עכשיו מייל של היי, קוראים לי ככה וככה, וזו המוזיקה שלי. כאילו, בסדר, סביר להניח שמי שיראה את זה יגיד, אוקיי, זה אחד מתוך 100 שקיבלתי היום, וסבבה, ואולי הוא ישמע, אולי לא, תלוי איך זה יבוא לו בטוב או ברע. אז הדבר הזה באמת הוא הרבה יותר חשוב בעיניי, ליצור כמה שיותר קשרים אישיים, כמה שיותר לדבר עם די-ג'אים, לשתף, אל תתביישו אף פעם לשלוח מוזיקה. כאילו, אני יכול לשתף שנגיד אני בהתחלה שלי, הייתי חושב שכל המוזיקה שלי גרועה. כאילו לא גרועה, הייתי אומר, לא יודע אם זה מספיק טוב, אבל אני בטוח שהרבה חווים את זה פה, שהם לא באמת יודעים להגיד עכשיו אם הטרק שלהם טוב או לא טוב, ואם אני אשלח אותו לפני מיקס או אחרי מיקס, כאילו, תשחררו את זה. זה לא באמת עכשיו מעניין, אם המוזיקה היא טובה, אז היא טובה, והיא עובדת, אז אנשים ינגנו אותה וישמעו אותה, וזה תמיד טוב לשלוח ולשלוח, אתם לא יודעים אף פעם איך העולם כלפי חוץ יגיב למוזיקה שלכם. זה משהו כאילו, לי כשזה קרה, זה היה מטורף בעיניי. שכאילו אני הייתי בטוח שזה משהו כל כך גרוע, אני יכול להגיד נגיד סתם על הסמלה ממדריד, זה משהו שאני לא רציתי בכלל להוציא. ואז אטיאס, חבר שלי, שאיתו היה הטרק, בא וכאילו פתחנו את הפרויקט מחדש, ופתאום מוניקה שמעו את זה, וכאילו עפו על זה, ופתאום איכשהו זה נהפך להיות רמיקס רשמי. אני בכלל לא רציתי לפתוח את הפרויקט. אז כאילו, זה דברים שקורים, אל תשפטו את עצמכם, אל תתנו לעצמכם להחליט. תמיד טוב לשלוח, תמיד טוב לחפור, אל תתביישו להציק לדי-ג'אים, זה קורה, כאילו, זה הסצנה. כן. כולם מציקים לכולם. זאת אומרת, העניין של לשלוח, ואז לשלוח, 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 כן, שוב. לשלוח, פשוט לשלוח מלא מוזיקה, לעשות. אתם יודעים, גם אם מישהו לא עכשיו ישמע את המוזיקה שלכם, גם אם הוא לא ייכנס וישמע את המוזיקה, עצם זה שהוא כל פעם רואה את השם שלכם, רואה ששלחתם הודעה, רואים שאתם עקביים על זה שאתם שולחים, שאתם כל הזמן בעשייה של לעשות, של ליצור, זה כבר איזשהו משהו ששם אותך בראש של הבן אדם במקום אחר. בין אם עכשיו סתם אני אשלח טרק למישהו ויעלם. כאילו בסדר, כנראה שאני ארד באיפה ששלחתי לו באינסטגרם או במייל או מה שזה לא יהיה, אני ארד למטה למטה ושם זה ייעלם, כאילו לא יקרה עם זה שום דבר. אז אל תפחדו להציג, כאילו, שלחו כמה שיותר. והיום אתה בעצם, היום כשאתה מנגן ואתה מופיע, אתה מופיע רק עם חומרים שלך, אני מניח? איך בנוי הסט בעצם היום? זה מאוד משתנה. אני חושב שיש סטים שאני בא ואני יכול לנגן רק את המוזיקה שלי עכשיו, ולתת סט, לא יודע, שעתיים או כמה שזה לא יהיה, ולנגן רק מוזיקה מקורגית. להגיד לכם שאני עושה את זה כל הזמן? לא. אני חושב שיש עוד מלא מוזיקה פה טובה, במיוחד אצלנו בארץ, כאילו, אני יודע, אמרתי לכם את זה כבר מקודם, אבל זה באמת, זה משהו שאני, באמת חשוב לי שתבינו, כי הוא כל כך לא מובן מאליו פה. יש פה כל כך הרבה מפיקים טובים, ויש פה כל כך הרבה מוזיקאים טובים, שכאילו באמת, באיזשהו מקום עכשיו כרגע, ישראל היא סוג של מכתיבה איזשהו קצב בסצנה הזאת בעולם. זה כבר לא נהיה כזה מפיק אחד, שתיים, חמוד. כאילו באמת, יש פה סצנה שלמה שהיא מושפעת ומשפיעה על כל העולם, ואני חושב שבכל גיג שהיה לי, לא משנה איפה בעולם, תמיד דיברו איתי על עוד מפיקים ישראלים. כאילו זה קטע, זה פשוט משהו שתמיד עולה לשיח. אז יש פה כל כך הרבה מוזיקאים וכל כך הרבה מוזיקה, ואתה מקבל מוזיקה, ואם אתה אוהב אותה, אז אתה רוצה לנגן אותה. אז זה לא תמיד מורכב מ-100% מוזיקה מקורית. אני חושב שאפשר להגיד שכאילו הרבה מהמוזיקה אצלי לפחות בסד מורכבת מהרבה אמנים ישראלים. שזה משהו שאני מאוד גאה בו. מאוד כיף לי כאילו לנגן ולדעת שזה, שלפחות כאילו את מי שאני דוחף זה אנשים שלנו. כן. אז כן, זה לא רק מוזיקה מקורית, כאילו... והיום כל העבודה הזו, בעצם כל התאומים והסגירות של אותם גיגים וההופעות, זה הכל, זה כבר משהו, אתה מיוצג בעצם, מישהו מייצג אותך, נכון? מנהל מאחורה. כן, יש,
אני אתן איזה הסבר כזה קצר, כי אני לא יודע אם כולם כאילו יודעים איך העולם הזה עובד. יש לך היום בוקר, ויש לך... זאת אומרת, יש בוקינג שעושה לך בוקינג, שבעצם התפקיד שלו זה רק לבוא, לקבל הצעות, ולסגור לך את הדבר הכי טוב שהוא יכול להביא. יש מנהל, שזה בעצם המנהל שלך, זאת אומרת, מי שיותר באמת דואג לדברים האישיים שלך, לדברים היותר... בוא נקרא לזה כאילו סתם, אם עכשיו אני רוצה לבוא ולעשות הפקה שאני אעשה, אז אני לא אבוא לבוקינג שלי ויעשה את זה איתו, אני אבוא למנהל שלי וידחוף את זה ביחד איתו, כי זה משהו שהוא שלי. יותר בא לי שכאילו זה יותר קשור למנהל שבאמת מנהל אותי. והדבר האחרון שזה באמת את האג'נסי, שזה כאילו יותר בחול. אני כאילו יש לי גם סוכנות בחול שעושה לי את הסוכנות, שהאמת שזה כזה כולנו, כל הישראלים כזה באותה סוכנות, בסטרנג'ר, אצל טל, כזה זה באמת איזה גן כזה של ישראלים, אני, אדם, אגמי, אמגוצ'י, כולנו כזה ביחד שם, אז זה באמת הסוכנות בארצות הברית. וגם יש איזושהי סוכנות קטנה באירופה שכאילו... זה לא שמישהו אחד סוגר את הכל. אם יפנו אליי מארצות הברית, אז הם יהיו מופנים לפה, ואם יפנו אליי מאירופה, אז הם יהיו מופנים למשהו אחר, ואם זה בארץ, אז זה משהו אחר. אז כן, זה כאילו, יש מי שעושה את זה, וזה... אז יש את הסוכנות, את הבוקינג, יש את הצד הניהולי, שזה יותר ההתפתחות האומנותית וכולי, אני מניח, כן. מה הראשון? זאת אומרת, אם כאן צריכים עכשיו לבחור את הדבר הבא, לאן צריכים לכוון קודם? לסוכנות בוקינג או למישהו שמנהל את ה... אני חושב שמנהל זה קודם כל, כי מנהל זה מישהו שהולך איתך יד ביד את הדרך הזאת. זאת אומרת, ברגע שסוכנות בארצות הברית תרצה לבוא ולהחתים אותך, אז הם יבואו אליך בגלל כל מיני דברים שעשית ביחד כנראה עם המנהל שלך. אם זה סטים מצולמים, ואם זה מסיבות שאתה מפיק, ואם זה גיגים טובים, וגם מאוד מאוד... כאילו בסוף, אתה יודע, זה אחד הדברים שבאמת הכי מכריעים פה, זה כמה המנהל שלכם באמת יש לו כוח בעולם הזה. כמה אנשים הוא מכיר, כמה סוכנויות הוא מכיר, עם מי הוא עובד, עם מי הוא לא עובד. זה גם משהו שמאוד חשוב להגיד, יש הרבה פוליטיקה בעולם הזה, אני לא יודע כאילו כמה מדברים על זה, אבל יש הרבה פוליטיקה בעולם הזה, ולפעמים מנהל או אג'נסי טובים, יכולים באמת להציל את המצב. סתם לדוגמה, יש כל מיני מקומות בעולם שאם אתה מנגן במועדון X, אתה לא תנגן במועדון Y, כאילו זה לא יקרה. אם אתה מנגן אצלהם, אז אתה לא תנגן אצלנו. ולפעמים מנהל טוב יכול לפתור את זה. אז אני הייתי ממליץ ואומר שקודם כל מנהל, באמת מישהו שאתם מרגישים איתו שהוא באותו הראש שלכם והוא איתכם עד הסוף בדבר הזה, שהוא קצת כמו החבר הכי טוב כזה באיזשהו מקום, לא? זה בדי. זה נקודה טובה, כי כאילו לפעמים החברות והמקצועיות היא קצת לא באמת בריאה, אבל כן, כאילו, כן, זה כן סוג של ככה, זה כן באמת צריך להיות בן אדם שהוא מאוד קרוב אליכם, מאוד מבין אתכם, ובעיקר מאמין בכם, כאילו, אין פואנטה לדבר הזה אם הוא בא לעשות עליכם סתם כסף או לא יודע מה. אז כאילו זה באמת צריך להיות בן אדם שמאוד אתם סומכים עליו ומאוד מעריכים וחושבים שהוא באמת בא איתכם בראש הזה של הלכת עד הסוף. באיזה שלב זה מגיע בדרך? זאת אומרת, מהרגע שאני התחלתי כבר לשחרר את הקטעים הראשונים, באיזה שלב בדרך אני צריך להתחיל לחתור להצמיד אליי את הבן אדם הזה שאתה מדבר עליו? אני חושב שאצל כל אחד זה מגיע במקום מאוד שונה. זאת אומרת, יש פה אמנים גם היום שהם... לא רק פה, כן, בכל העולם, שהם באיזשהו לבל מסוים, וגם עכשיו אין להם מנהל. אולי זה מבחירה, אולי זה לא, אבל זה לא איזה משהו שמחייב. אני חושב אישית שכמה שיותר מוקדם, יותר טוב. כי בסוף זה כוח. בסוף זה לא רק אתה עובד על לעשות דברים, זה עוד בן אדם שעובד איתך, והוא מתוגמל מזה, והוא כאילו חשוב לו לדחוף. אז אני הייתי אומר שבאמת כמה שיותר מוקדם, יותר טוב. אז היום נגיד החלטה כמו לשחרר, או מה לשחרר, או מתי לשחרר, זה החלטות שאתה לוקח בשיתוף פעולה עם המנהל שלך? לא את כולם, לא הכל, אבל כן, יש לזה מאוד... בוא נגיד שכאילו, אני אישית אמוץ זה המנהל שלי, ומי שלא מכיר, אמוץ זה בוק מטייגר,
עמוץ. בום. אז עמוץ הוא מאוד בסצנה הזאת כבר כאילו שנים, הוא מכיר כל כך הרבה אנשים, אז אני יכול להגיד שכאילו, אני לא אבוא עכשיו לעמוץ בכל החתמה שלי והתייעץ איתו, כי אתה יודע, יש בינינו כבר הבנה של כאילו מה טוב ומה לא טוב ומה פחות מתאים, אבל אני כן מאוד יכול לבוא ולהגיד לו, שומע, יש לי 1, 2, 3 טרקים, בואו נשלח אותם. ועוד פעם, מה שאמרתי קודם של כמה שיותר קשרים, זה באמת מה שמשנה. המנהל טוב יכול לבוא ולפתוח את הוואטסאפ ולשלוח עכשיו קטעים לדי-ג'יים סופר ביג, לשלוח להם את הקטע בוואטסאפ, ומנהל אחר שהוא קצת עדיין לא שם, פשוט יעשה את זה בשבילכם, אבל הוא ישלח מייל ועוד מייל. זה כאילו ההבדל. ורק כדי לסגור את הנושא הזה של המנהל, כי זה נראה לי נושא שכזה, כולם קצת באפלה לגביו, איך זה קורה בכלל? זאת אומרת, אם מישהו רוצה לחתור להכיר את המנהל שלו, מה צריך לעשות? אם הוא רוצה להכיר את המנהל שלו בקטע של להגיע למנהל... לבחור אותו, להגיע אליו, בעצם להתחיל לעבוד עם מנהל. איך ניגשים למהלך כזה בכלל? קודם כל, אני יכול להגיד שבשנה האחרונה פה בארץ קרו הרבה דברים בנוגע לדבר הזה. כאילו נפתחו פה הרבה סוכנויות כאלה קטנות ומוצלחות מאוד, שאני חושב שזה תכלס לטובת כל מי שיותר צעיר בסצנה, אז כאילו... יש פה איזה קטע שמאוד מאוד קל לבוא ולהיכנס, לא יודע אם הייתי אומר קל, אבל כאילו, יש פה כל כך הרבה עכשיו. כן. באמת יש פה הרבה. אז אני חושב שקודם כל זה גם מתחיל בעניין הזה של האישי, כאילו, אין טעם לבוא עכשיו לאיזשהו סוכנות או מנהל, שאתם לא מרגישים כאילו משוייכים לדבר הזה שהוא עושה, מן הסתם. אז אני חושב שבאמת הבחירה היא נעשית באמת ממה אתה מקבל, מאותו מנהל, איפה אתה רוצה להיות, לאן המנהל הזה יכול להביא אותך, אתה יודע, כאילו אין היגיון עכשיו לבוא לסתם מנהל, כאילו ולעשות, אתה יודע, לקחת איזה מישהו שכאילו אין לו באמת את ה... הוא לא חי את הסצנה הזאת ונושם אותה, אני לא יודע כמה זה יעזור. בטוח זה יעזור באיזשהו אופן, כי זה שתי אנשים שעובדים על הקריירה של האומן, אבל כאילו זה לא ייתן איזשהו אימפקט מטורף לדבר הזה. אז אני באמת חושב שזה קודם כל מתחיל באישי. סתם כזה המלצה ממני, אני לא, כאילו לא אומר את זה מתוך איזשהו מקום רע, אלא ממקום ההפך, מקום טוב. אל תמהרו כאילו גם להיכנס לזה. אני יודע, כולם כזה רוצים לבוא ושיהיה להם את המנהל ואת הסוכן, וזה כאילו מרגישים באיזשהו מקום שזה הופך אותם ליותר ביג. כאילו זה לא באמת משנה. בסוף מי שרוצה לסגור אתכם, לסגור אתכם, גם אם זה לדבר איתכם בוואטסאפ, זה לא איזשהו משהו רע. אני יכול להגיד לכם שיש פה אמנים בארץ שהם גדולים והם סוגרים לעצמם גיגים. אין להם מנהל ואין להם סוכנות וזה מבחירה. זה משהו שהוא לא כאילו רע. אז באמת הדבר הזה של האישי, קודם כל הייתי בא ומנסה להבין מי הבן אדם, איך זה עובד בינינו. אתה יודע, יכול להיות שאתם תקבלו הצעה ממנהל סופר חזק ואתם לא באותו ראש. אז מה יצא מזה? אתם כל היום רק תתנגחו וכל היום כאילו יהיה חילוקי דעות. זה סתם יעקב, זה לא ייתן שום דבר. אני חושב שזה מאוד חשוב באמת מה שאמרת, להבין שזה לא החותמת להאם אתה מצליח או לא, אם יש לך מנהל או לא. ממש לא. אני חושב שיש פה, עוד הפעם, יש פה די-ג'יים ומפיקים מטורפים שמחתימים בלייבלים הכי טובים בעולם, ולא כולם חתומים עכשיו אצל איזה מנהל, או... כאילו זה לא חייב להיות ככה. יש כל כך הרבה דרכים לעשות את זה, ודווקא ההפך, אתם יודעים מה? כאילו יש די-ג'יים ומפיקים שדווקא בלבל מסוים, הם יעדיפו לו לעשות את זה דרך סוכנות או דרך מנהל. כי א', הם רוצים להשאיר את הדבר הזה אצלהם בבית, וגם הוא כאילו זה, אתה יודע, בסוף יש לך שליטה על משהו שזה באמת אתה עושה. אין יותר טוב מבסוף להחליט לעצמך. פשוט בעולם הזה יש כל כך הרבה עבודה על דברים שלפעמים אתה לא יכול להכיל את הכל. אתה לא יכול גם לשבת באולפן ולעשות מוזיקה, וגם לדלג בין שטאפים כל היום, וגם לנגן. אז זה נראה לי הנקודה היחידה שמרגישים בת הצורך באמת. אבל זה, בעיניי לפחות, זה ממש לא קשור לאם אתה נהיה ביג או לא ביג, אם יש לך מנהל או אין לך מנהל. כן, יפה. אז לפני שאנחנו נפתח קצת פרויקט ומחשב, נדבר רגע על ההפקה בפועל, בוא תספר לנו טיפה רק על הסטאפ אולפן, וטיפה על ה... תהליך עבודה שלך באולפן, איך זה עובד?
קצת על אולפן סטאפ. זה קצת תופס אותי עכשיו באיזה מקום לא ברור, כי אני לפני חצי שנה שעזבתי פה את הארץ ועברתי לגור בניו יורק, אז די לקחתי את כל האולפן שלי וחילקתי אותו בין חברים, פשוט פיזרתי את הציוד שלי. לפני זה היה לי אולפן פשוט בבית, חדר, הייתי גר פה בתל אביב. היה לי חדר כאילו שאני ממש אהבתי לעבוד שם, מלא כלים אנלוגיים. אני אישית לא בחור של... אני למדתי להיות כזה עכשיו עם הזמן, אבל הייתי מאוד בן אדם של ידיים. הייתי צריך לגעת ולעשות ולסובב ולא לשבת מול התוכנה עכשיו רק ומול המחשב. אז הרבה סינטיסייזרים, הרבה אפקטים, הרבה פרוסס כזה שעובר באולפן. מה גם שאני חושב שזה תמיד יצא הרבה יותר מיוחד. כאילו, בסוף האפקטים החיצוניים שאתם תשתמשו בהם, בחיים לא ישמעו כמו עוד משהו שמישהו עשה. כאילו, פלאג אני יכול לפתוח, ואני יכול לדפדף בין פריסטים, וקצת לשנות וקצת זה, אבל סבבה. כאילו, בסוף השילוב של אנלוג בדברים הוא הרבה יותר מיוחד בעיניי. אבל זה גם, זה דרך עבודה, כן? יש מפיקים שעושים הכל כאילו עם המחשב, ולא מעניין אותם כלום, וכאילו הכל עובד. כן, זה בערך כמו ההבדל של לצייר טופים אל בין לתופף, שזה כזה תמיד להכניס את הפן האנושי פנימה. כן, לגמרי. סתם לדוגמה, בגלל שאמרת טופים, נגיד אני עד לפני איזה שנתיים הייתי עושה באמת, הייתי עובד רק סמפלים של אייטים. ואז לפני איזה שנתיים הלכתי וקניתי אייטים, פשוט כי הרגיש לי שהרבה יותר יהיה מגניב אם אני אקליט את זה. פיזית, כאילו, היית מקליט. כן, יקליט ויקליט לי מלא פארטים, ופשוט יעבוד איתם, וזה באמת כאילו, אני חושב שזה הוסיף כל כך הרבה, זה אמנם נשמע מפגר כי זה רק אייט. אבל זה כאילו שינה המון, כי בסוף הצבע של האייט הוא משהו קטן בתוך משהו מאוד גדול שמורכב ממלא דברים שונים. זאת אומרת, האייט הוא פתאום לא סמפל כזה שאפשר להוריד מספלייס, אלא משהו שפתאום הוא הקלטתי, ופתאום הסינט הוא נשמע לא כמו איזה פרופט של, של, של פלאג, אלא באמת פרופט שאתה מקליט. אז באמת כל הדברים הקטנים בסוף הם ההבדל הגדול בעיניי. אז היום השינוי בעצם, המעבר גם, אני מניח, גם שינה לך את הסטאפ, האולפן, מניעה הרבה יותר מצומצם כזה, שינה לך גם את היצירה? כשרק עברתי לניו יורק, הייתי יושב על השטיח בדירה עם המחשב ואוזניות, וזה הרגיש לי סופר מוזר. כאילו, מי לבוא מחדר עכשיו של מלא סינטים ואפקטים, מצאתי את עצמי סתם יושב ככה, אבל אני יכול להגיד שזה מאוד פתח לי, זה כאילו מאוד השאיר לי את הידע, ופתאום הרגשתי שאוקיי, אתה צריך כאילו לצאת ולמצוא דברים חדשים כאילו, ולא עכשיו עוד הפעם בוא נפתח את הסינט וננגן, וזה מאוד שינה לי. הוציא אותך מאזור הנוחות. בדיוק. וזה באמת כאילו, הייתי אומר לכם כל הזמן לחפש את הדבר הזה, כל הזמן מה מוציא אתכם, מאזור הנוחות שלכם, לא לשמוע כל הזמן את אותה המוזיקה, לא לשמוע רק את הדברים שאתם כאילו שואפים לעשות או מושפעים מהם. כאילו, לפעמים הדברים כאילו שאתם סתם שומעים, שהם לא קשורים בכלל למוזיקה האלקטרונית, הם כל כך פותחים את הראש, ודווקא אני חושב שמהמקומות האלה מגיע כאילו משהו מיוחד. ולא מלשמוע עכשיו מלא טרקים של די-ג'יים ומפיקים, ובסוף לנסות ולשאוף להיות כמוהם. אין בזה עניין, כי יש מישהו כזה כבר. טוב, אז את רוצה לפתוח לנו פרויקט, להראות לנו קצת? יאללה, למה לא? אשמח. טוב, אז האמת שהתלבטתי ממש כזה, החלפתי פה איזה כמה פרויקטים לפני שנכנסתם, והתלבטתי באמת מה לפתוח. ובסוף באמת החלטתי להביא איזשהו פרויקט שעשיתי באמת לפני איזה חודש בניו יורק. גם עם חבר שלי מניו יורק, שהוא גם מוזיקאי, וגם עם זמרת, שהיא ראפרית סופר מגניבה, יהודיה, כאילו שחיה בניו יורק. היא בכלל עושה כאילו אי-פופ כזה. ומאוד חיפשנו כזה להביא איזשהו משהו שהוא יהיה גם בעולם שלי וגם בעולם שלה. אז כאילו קצת ישבנו וכתבנו מילים וכזה התגלגלנו בכל מיני דברים, ואתם יכולים לראות שיש פה מלא ערוצים של הקלטה שעשיתי לה. אז אני כאילו אתחיל כזה. רגע. אפשר להגביר ווליום טיפה? בגדול,
הטרק שאתם שומעים הוא כאילו היה בסשן אחד, ישבנו לעבוד עליו איזה 3 שעות, כל ההפקה שיש פה. אני פשוט ממש אהבתי על זה שכאילו היא הביאה באמת את הווייב שלה לתוך ההפקה. אני אתן לכם לשמוע את טוב, אז באמת כאילו מה שאני ניסיתי לעשות איתה, השמעתי לה פשוט מלא מלא ניקי מינאז' ומלא קארדי בי, ופשוט ניסינו להביא איזשהו משהו שיהיה מאוד דומה בווייב הזה. אז באמת יצא פה שהקלטתי אותה באיזה 4 שכבות כאלה, שאני חושב שכל אחד באמת נותן איזשהו טון אחר. יש את הווקל הרגיל שלה, עם עוד שכבה שבאמת כאילו מצודדת פשוט לשתי הצדדים. ויצא פה עוד אחד, עשתה פה עוד אחד כאילו נמוך, שאני גם הורדתי אותו עוד. זאת אומרת, זה 4 הקלטות שונות. כן, זה 4 הקלטות שונות. זה לא העתקתי פשוט את הערוץ שלה, כל פעם הקלטנו עוד אחד בכוונה. אז פה באמת היא הקליטה אחד נמוך יותר, שאני הורדתי לו קצת את זה, הוא יצא נשמעת ככה. קצת יותר רדיופוני כזה, קצת יותר כאילו סגור כזה. ויש פה עוד אחד שהיא הקליטה, שהוא כבר ממש נמוך. הוא גם נמוך וגם הורדתי אותו גם. אני אישית מאוד אוהב לעבוד על ווקלים בצורה כזאת, שאם אני שם את הווקל הראשון בפיץ' של 0, אז אני מאוד אוהב לעשות את -3 ו-5. אני תמיד מרגיש את זה בונה איזשהו הרמוניה מגניבה כזאת בווקל. זה לא גורם לזה להישמע פשוט כמו זמרת עכשיו ששרה רגיל כזה. וכמובן שהיא הקליטה עוד אחד כזה רק של קולות, שהיא נתנה פה כל מיני כאלה, שזה סתם חיזוקים. גם עם מלא פרוסס כזה, ואז פשוט זה מרכיב את כל הדבר הזה. עכשיו, היה את הפארט הזה שכאילו אמרתי, אוקיי, הוא מגניב, הוא נשמע כזה באמת כמו איזה רמיקס עכשיו לניקי מינאז' או מה שזה לא יהיה, ואז כאילו חשבנו קצת איך טיפה לשבור את כל ה... את כל מה שקורה פה. אז יש פה עוד פארט שהיא הקליטה, של שירה. כזה. פה היא רק חוזרת על עצמה כזה, עוד הפעם, שזה איזושהי הכנה לפארט השני. ואז בפארט השני באמת כאילו טיפה לטיפה להבית משתנה, זה כבר לא ה... כאילו יותר נהיה כזה for the floor. ולדעתי יש לה פה עוד שכבה שאני עוד מעט אגיע אליה. עכשיו יש פה איזה משהו שתכלס בגללו קצת בחרתי בפרויקט הזה, לא רק בגלל העבודה עם זמרת, שזה גם נראה לי בעיניי סופר חשוב. בסוף בסוף אני יכול להגיד לכם שלא משנה איזה טרק אתם תעשו ולא משנה מה תסמפלו או תיקחו, אין לזה תחליף. שזה זמרת שאתם באים ויושבים איתה ואתם כותבים איתה את המילים ואתם אומרים לה, לא, תעשי ככה ואת זה אל תעשי ככה ואת זה תביא מפה ככה, זה תמיד תמיד יצא אחרת, זה תמיד יצא שונה, זה תמיד יהיה מקורי. אז הדבר השני שבגללו אני קצת החלטתי באמת לבוא ולעשות את ה... ולהראות לכם את הפרויקט הזה, זה נטו כי אני מאוד חושב שבמוזיקה האלקטרונית יש המון המון שימוש בלסמפל דברים. ואני כאילו לקחתי את זה למקום שכזה, אמרתי, אוקיי, זה טרק הזה של, של כאילו קצת היפ-הופ וזה. אמרתי, מה כאילו האיקוני בהיפ-הופ? הלכתי ל-50 סנט לפימפ, לקחתי פשוט את הערוץ שלו, שכמובן לא נשמע ככה, נשמע ככה. כולם מכירים את הניגון הזה. וכאילו רציתי להכניס את זה לטרק, אז באמת לקחתי את הסמפל כמו שהוא, הורדתי אותו בסולם, גזרתי אותו בכל מיני מקומות, וכאילו הכנסתי אותו קצת שונה, הכנסתי אותו יותר שיתאים לטרק ולאווירה.
פתאום הוא נשמע אחרת לגמרי, אף אחד לא מזהה שזה מזה. כאילו כן מזהים, אבל לא מזהים. וכל המשחק הזה של הדיליי שיש לו, עם האוטומציה פה, שכאילו מאוד נותן את ה... אתם שומעים שיש עליו כמו איזה פיץ' כזה שזורק אותו בדיליי? אז זה נתן הרבה משחק. אם אני אשמע את זה בלי זה, בלי הדיליי, וגם בלי הפילטר שיש לו, אז הוא סתם ישמע לי כזה, כאילו זה עדיין יהיה סימפול מגניב, אבל... כאילו סבבה. אבל בגלל שיש רווחים מאוד גדולים בין הפארטים, אז הייתי חייב לדחוף איזשהו משהו שבאמת ימשיך את התנועה. אז זה גם איזה משהו שכאילו מאוד הייתי רוצה לגעת בו קצת, אתם יודעים, כל העניין של האוטומציות הקטנות, אל תתעצלו לעשות את זה. כאילו זה סופר חשוב, זה הדברים באמת, כל הדברים הקטנים האלה, הם בונים כאילו את ההפקה, והם גורמים לדברים להישמע הרבה יותר מיוחדים. באמת כל העניין הזה של החזרה פה עם ה... הייתי קורא לזה איזה פארט מעבר, כי כאילו, אני יכול להגיד שלפחות אני בנוסחה שלי, כאילו, אני מאוד משתדל, ברוב הטרקים שלי אפשר לראות את זה, שתמיד יהיה לי כאילו דקה ראשונה שהיא כאילו מ-1 עד 33, שכאילו, אוקיי, זה כאילו אינטרו, סבבה, נחמד, בחצי דקה ייכנס לי בס, בדקה תמיד אני ארצה שייכנס משהו עיקרי. רוב האדיטים שלי, רוב הקטעים שלי הם ככה, כאילו גם פה הווקל בדקה כבר נכנס. לא צריך לחכות יותר מדי, תחשבו על זה שברגע שאתם מגיעים לבמה ואתם רוצים לנגן את זה, לא צריך שזה יסחב יותר מדי. אין לי מה עכשיו לעשות מיקס של קטע שתי דקות, ולחכות שבשתי דקות ייכנס הווקל. עוד פעם, שום דבר לא מחייב, כל אחד ומה שהוא מבין ואיך שזה נראה לו, ככה זה סתם איזה תבנית שאני בניתי לעצמי במשך הזמן, שבאמת בדקה קורה משהו, ואז בשתי דקות יקרה עוד איזשהו משהו פה ספציפית, זה הפארט השני הזה שלו שנכנס. ולקטע פה כאילו הייתי באמת קורא איזשהו מעבר רגע לפני הברייק, כי אתם רואים זה באמת מגיע פה שנייה לפני הברייק, כאילו הייתי אומר, משהו שממלא שנייה את החלל ומוציא אותי רגע למשהו אחר, לא עכשיו, יכלתי להמשיך פה עם הווקל שלה, יכלתי להחליט איתה עוד 700 פארטים, לא חושב שצריך. עוד איזושהי המלצה כזאת, יצא ממני אליכם, אל תדחפו הרבה ווקל בטרק, כאילו לפעמים אם זה מוזיקה אלקטרונית וזה לא מיועד עכשיו למישהו שסתם יושב ושומע, כמו כל שיר כאילו, אז לא יודע אם יש באמת עניין לדחוף יותר מדי, בסוף אתם באים להזיז אנשים, ווקל הוא כלי שמאוד יכול לעזור, לא צריך ממנו יותר מדי. לפעמים כאילו אני שומע טרקים שמדקה עד 4 דקות זה רק ווקל. בעיניי זה סתם מעייף את האוזן. אז באמת יש פה איזשהו פארט אחד שהוא באמת כאילו טיפה מוריד, ואז אנחנו חוזרים לברייק. ויש פה גם איזה תפקיד של הסינט הזה ש... החלטתי אותו מהמוג 1, שהוא כרגע כמובן לא יעבוד, אבל הוא במידי, ופשוט החלטתי, כאילו אני מאמין שהרוב שעושים את זה, שעובדים עם סינטים, אתם גם עושים את זה כנראה, כאילו אתם לוקחים איזשהו מידי, שולחים אותו לסינט, מקליטים וואן שוט כזה של כל ההקלטה ואת כל המשחקים שאתם רוצים לעשות. אז פה גם עשיתי את זה, החלטתי את התפקיד הזה עם מלא משחקים, שומעים את הקאטוף שנפתח והכל, ופשוט ב-3, 35 כזה 40, חוזר עוד הפעם לדרופ כאילו שנכנס אחרי הכל, וזה בדיוק הנקודה שאמרתי לכם, אני לא אכניס פה עכשיו עוד הפעם את הווקל, כאילו אין לזה עניין, אני לא מרגיש שיש לזה צורך, פה גם הייתה איזו שכבה שהיא הקליטה, שהיא נשמעת הכי מוזרה, אבל בעיניי היא גם הכי מוסיפה לכל מה שקורה פה. פתאום בברייק היא נהיית הרבה יותר תוקפנית כזאת. רואה גם שעשית משחקי סטריאו בין הערוצים. כן, יש הרבה משחק. אני חושב שאם אני אוריד את זה לרגע, אז אתם תבינו שפשוט אם לא יהיה את הצידוד, זה סתם ישמע כמו איזו חתיכה אחת, שהיא קצת, כאילו היא קצת יותר מדי באמצע, לעומת שזה פתאום מקבל תמונה סטריאו. עכשיו, ווקל לא צריך להיות בסטריאו כמובן, כאילו באמת הווקל צריך לשבת באמצע, ואתם מקליטים במונו והכל, אבל
אבל כאילו באמת הייתי אומר שאם זה דבר כזה, שזה כמה שכבות של, של הקלטות שאתם עושים, במיוחד שזה לא שכפולים של שכבות עכשיו, אז תמיד הייתי אומר לצדד, להוריד, לשנות טון, אל תשאירו את הכל שישב בלוק. היא יכולה לשיר את אותו הדבר בחמש ערוצים שונים, זה יהיה מגניב, זה ייתן כוח לטרק, סבבה. אבל זה בסוף זה יישמע כמו חתיכה אחת. אז באמת פה כאילו היה איזה כמה שכבות שעשיתי לה, וכמו שאמרתי, לא הכנסתי אחרת, לא הכנסתי לדרופ את הווקל שלה, כי לא היה נראה לי שיש עניין. למרות שהפרויקט הזה מאוד טייט, ויש פה באמת ווקלים משוכפלים, שישה ערוצי ווקלים וכולי, עדיין רק 26 ערוצים על כל הפרויקט, התחלה, אמצע, סוף. כן, אני חושב ש... שרוב הפרויקטים שלי הם כאלה. כאילו אין לי... היה לי פעם פרויקטים שבאמת הייתי מעמיס ומעמיס ומעמיס, ופשוט ברגע שאתה מבין שאם אתה מנצל את הסורס נכון, בקטע של... כאילו אם הסורס עכשיו באמת ניצלתי אותו נכון, באיפה שהוא יושב במיקס, בתפקיד שהוא נותן לטרק, אין לי סיבה לעשות עוד משהו. כאילו יש פה, נגיד את, את הערוץ הזה, כאילו, יכלתי לבוא עכשיו ולחזק אותו עם עוד כל מיני שכבות וזה, אבל לא הרגשתי שאני צריך, א', כי כאילו הקלטתי אותו כבר מסין שמאוד נותן כוח ומוציא כוח, שזה בעיניי גם ההבדל הכי משמעותי בין דיגיטל לאנלוג, אין לזה תחליף בסוף, כאילו, סין, אתה יודע, הוא יוציא לך, הוא באמת, כאילו, באמת משהו קורה בפנים, יש חשמל כאילו, אז אין לזה תחליף, אני לא חושב שאם עכשיו הייתי פותח איזשהו פלאג ועושה את אותו תפקיד זה היה נשמע ככה, וגם כאילו, אני לא חושב שיש צורך, בסוף באמת תפקיד שאתה משתמש בו במקום הנכון, עם פרוסס נכון, זאת אומרת שהוא יושב, שהוא יושב בטרק באמת כמו שהוא צריך לשבת, אז אין את הצורך להעמיס בדברים. עכשיו, כמובן שבאותה מידה יכול להיות שיהיה פרויקטים אצל אנשים של 50 ערוצים, וזה עדיין נשמע מאוד נקי וסבבה. כל אחד וזה שלו, אצלי כאילו הרוב הם כאלה. לא מרגיש שצריך להעמיס על זה, וצריך להיות אוויר, וכאילו דברים, אם הם לא... פעם נגיד הייתי דוחף מלא דברים שהם קטנים כאלה, והייתי אומר, זה קטן, זה יוסיף כאילו מלא להפקה, וזה ייתן, ולא שומעים את זה, אבל זה מוסיף. לא, זה לא מוסיף, אף אחד לא שומע את זה. כאילו אין באמת טעם לדבר הזה. אני חושב שזו המחלה הנפוצה של הרבה, של להוסיף ולהוסיף. בגלל זה אמרתי את זה. כאילו יש הרבה מפיקים ששולחים לי דברים, וכזה לפעמים אני בא, ואני שומע איזה אייד שבא כאילו פעם באף פעם. כאילו, למה צריך את זה? לא יודע. כאילו, בסדר, אם זה בקטע אומנותי, וזה באמת נתן עכשיו איזשהו משהו, אז סבבה, מה טוב. אבל אם זה סתם ככה, לא יודע אם יש טעם. שאלת על מה שאלת? על הלייזרים ו... אוקיי, אז אני חושב שזה לא איזה משהו יותר מדי מסובך, כמו שאתה רואה, יש פה מלא כאלה סמפלים, קשמיר, וכל מיני סמפלים של, אתה יודע, שאני מוריד ספלייס, וכל מיני דברים שאני מסמפל וכאלה. יש פה עוד איזה כל מיני אפקטים שיושבים על הפרוסס עצמו של האפקטים. אני אישית תמיד פותח דיליי כזה על כל מיני ערוצי סוויפ ודאון וכל הדברים האלה, כי אני חושב שזה באמת, בסוף הנויס הזה שנכנס בכניסה, בדרופ, הוא נותן באמת איזושהי אווירה. כאילו זה באמת, זה אמנם סאונד רק של נויס שפשוט הולך ודועך, אבל הוא באמת נותן איזה וייב של משהו שישתחרר כאילו. אז זה משהו אחד, כל מיני אפקטים כאילו שיש פה, אתה יודע, ועל הדיליי וכל מיני כאלה. פה ספציפית אין יותר מדי כאלה, אין פה עכשיו איזה לייזרים וכל מיני כאלה. איזה צפצוף כזה שבא פעם אחת. איזה? בוא, האמת בפרויקט הזה הוא מאוד ריק דווקא ממה שאתה שאלת. הוא כזה, אין בו הרבה לייזר וכל המשחק הזה. אז אין פה בדיוק את הדבר הזה. בקטע של סינתזה אבל ולייזרים וסאונד אפקט.
תשמע, אני חושב שיש קסם בלעבוד עם סינטיסייזרים, כי באמת זה הדברים הקטנים שיוצאים. אתה יודע, אני יכול לבוא ולהקליט עכשיו תפקיד של סינט, ומספיק שאני אפתח את הרזוננס טיפה ליותר מדי ואת הקאט-אוף, וזה כבר יוציא לי כאילו סאונד אחר שאני אשתמש בו למשהו אחר. אז זה דבר ראשון. דבר שני זה באמת כל העניין הזה של, של להקליט את הסינט ולשחק איתו פשוט כמה שיותר בזמן ההקלטה. כאילו, אני לא חושב שקרה לי באיזשהו פרויקט שבאתי והקלטתי עכשיו סינט של, שעושה תפקיד, וכאילו אמרתי, רגע, אני חוזר ואני מקליט את החלק הזה פה עוד הפעם, או את החלק הזה פה עוד הפעם. ההפך, אני דווקא אוהב שזה כאילו רץ, ואני פשוט משתגע עם הסינט, ומה שיצא, יצא. אתה יודע, כמובן שאם זה יישמע מזעזע, אז אני לא אשתמש בזה. אבל כאילו זה בדיוק הכיף. וזה באמת ההבדל הגדול של מה שאמרתי, שאני אוהב לעבוד עם הידיים. בסוף שאתה מסובב משהו ועושה את זה, אין לזה תחליף. כאילו כל הדברים שיוצאים, זה בעיניי כל הקסם. פה ספציפית בפרויקט הזה, זה לא כזה קורה. התפקיד היחידי שיש פה שהוא כזה, זה רק הליד הזה. קודם כל אני אגיד שאני מאוד אהבתי את הטרק. טייט, יפה, חדשני, עדכני, ותרימו לו קודם כל. נכנסנו לו לקרביים, מה שנקרא, לפתוח פרויקט, כל הערוצים ולראות את זה, וזה באמת לא מובן מאליו. וזה הזמן שלכם קצת לשאול שאלות, לשמוע. אמרת שאתה אוהב להתעסק עם הידיים, אז כאילו אוטומציות אתה עושה עם מקלדת, כאילו מקלדת שליטה שאתה משנה את הנובים או צייר? אם זה אוטומציות שאני כאילו עושה אותם על ערוצים, כמו מה שהראיתי לכם עם הסימפול הזה של פימפ, אז אני אעדיף פשוט לבוא ולרשום את זה. כאילו זה ציירת. פה ספציפית, לא, זה נראה אמנם כמו נופ שסיבבו, אבל זה לא. זה ישבתי וכתבתי את זה פשוט. לא יוצא לי הרבה לעשות את מה שאתה אומר, נטו מהסיבה שכאילו אני לא עובד כל כך עם פלאגין וממפה אותם עכשיו שיעשו משהו. אתה מבין למה אני מתכוון? אם אתה עובד עם סינטיסייזר עכשיו, אין לי יותר מדי אוטומציות לכתוב, כי מה שיהיה בהקלטה הוא כבר יוקלט באודיו. אז לא יוצא לי באמת יותר מדי עכשיו לחשום. כן, יש לי דברים כמו זה, שאתה רואה שיש פה באמת כתיבה על הרטיו, וכאילו כזה משנה קצת את כל מה שקורה בפלאג. זאת אומרת, שהסינטיסייזר כבר עושה את האוטומציות כבר? כן, ברגע שאתה מקליט, ברגע שאני אקליט את הסינט, אז כאילו זה יישמע כבר, אתה מבין? זה כבר יוקלט לי באודיו. נגיד כמו פה, שאתה שומע שהקאט-אוף סגור, זה לא שהוא כתוב איפשהו. פשוט הוא היה סגור והקלטתי את זה ככה. ועוד שאלה. אמרת שלמדת פה את האבלטון, ועבדת לפני על קיובייס. אז עכשיו אתה ממקבל או שאתה עובד רק על האבלטון? וואלה, אני לא זוכר איך עובדים על קיובייס היום. וואלה, סבבה. השתנתה הרבה, 105 זה השתנה המון. אני כאילו הייתי עובד על הקיובייס איזה 8 שנים, 10 שנים כמעט, והיום כאילו אני לא אזכור את זה. ואני על האבלטון לא הרבה זמן, אני על האבלטון איזה 5 שנים. יש סיבה או שסתם כאילו? סיבה שעברתי או סיבה שאני לא ממקבל? גם וגם. אוקיי, הסיבה שאני לא ממקבל זה כי אני לא זוכר איך עובדים על הקיובייס. ועברתי כי מרגיש לי שבאבלטון פשוט הרבה יותר קורה. זאת אומרת, הרבה יותר קל לי לבוא וכאילו לרוץ פה עכשיו על דברים. כן, מרגיש לי שהרבה יותר פשוט קל מקיובייס, הרבה יותר קל ונגיש, הרבה יותר נותן לך איזושהי זרימה מסוימת שבתוכנות אחרות זה לא כל כך קורה. כאילו, כמובן, אתם יודעים, יש דרך לעשות כל דבר בכל תוכנה, אבל זה פשוט נראה לי עניין של נוחות, כאילו. אין פה איזה משהו, כאילו, אפשר את אותו הפרויקט שישמע בדיוק את אותו הדבר להפיק על קיובייס. למי שזוכר, איך לעבוד על קיובייס. שאלה גם כללית וגם כאילו ספציפית על הפרויקט. על הערוץ של הבאס, אתה משתמש בסינט או בפלאגין בדרך כלל? אז זהו, אז האמת שפה בפרויקט הזה ספציפית השתמשתי בפלאג, משהו שאני בדרך כלל לא עושה. השתמשתי פה בפרופט. זה הבאס שאני הכי אוהב בפרופט. הוא תמיד נשמע לי מאוד עגול כזה, מאוד באסי. וכמובן, יש עליו כזה כל מיני דקאפייטור, וכל מיני כזה, אתה יודע, קצת נותן לו יותר צבע וחספוס. מספור ספציפית זה באמת פלאג. בדרך כלל, אני כאילו יותר מקליט אותם מכל מיני סינטים, פשוט באמת עכשיו בגלל שזה פרויקט שעשיתי בזמן האחרון, אז לא השתמשתי בסינטים.
אבל בדרך כלל, כאילו, אני כן אוהב יותר להשתמש בסינטים. והאמת שאני הרבה יותר אוהב כאילו לבוא ולקחת את הבאס דווקא ממקומות שהוא לא באס. זאת אומרת, לפעמים להוציא באס ממכונת טופים, שמוציאה לך איזה טום, שהוא לא בדיוק נשמע טום, ולחתוך לו אולי טיפה תעתק, שהוא לא באמת נשמע כמו טוף כזה או טום, ורק להשתמש בגל הנמוך שלו. כאילו, כל מיני דברים שהם קצת יותר נשמעים אחרת, ולא כאילו עושים אותם בדרך כלל. אבל פה ספציפית זה הכי פשוט, כאילו, זה באס שכתוב כזה בשתי אוקטבות, אין פה יותר מדי, כאילו, נותן באמת את הצבע הזה, שנשמע לי מאוד טוב. זהו, זה ענה לך על השאלה? כן, תודה. סגור. יש לך איזה תהליך יצירה מסוים, שאתה עובד לפיו, או כל מיני תהליכי יצירה, שאפשר לקרוא להם? מה זאת אומרת? כשאתה ניגש, נגיד, לטרק הזה, אתה, נגיד, בונה את הרידם סקשן, באס, מוסיף לידי, מוסיף זה, פרפקטים, האמת ש... או שזה כזה יותר... כן. אילתורי. אז האמת שאצלי כזה איכשהו, אני תמיד אוהב להתחיל דווקא מהדרופ המרכזי של הטרק, ולפי הדרופ המרכזי לבנות את כל השאר, הרבה יותר קל לי לבוא ולדעת שנגיד סתם, שזה כאילו הגרוב שלי. רגע. ואז אני פשוט יודע שכאילו על הדבר הזה אני רוצה להלביש זמרת או זמר, או שאני יודע שכאילו אני יכול לבוא ולדחוף פה איזה תפקיד של סינט שיחזור, אבל לא באמת יש לזה איזושהי תבנית מסוימת. כאילו לפעמים זה גם יכול להתחיל מברייק, יכול להתחיל כאילו מסתם אינטרו. אין לזה באמת תבנית, כאילו אני לא הייתי אומר שיש לי איזו תבנית מסוימת. לרוב אני מתחיל באמת מהדבר שמרגיש לי הכי מרכזי בטרק. אז כן, אין לזה באמת איזושהי חוקיות. כאילו אם אני אגביל את זה לשיר, כאילו אתה מתחיל מעין מהפזמון. ואז אני ימשיך את הבתים, כי בסוף אני לפחות הראש שלי כאילו עובד בצורה כזאת שאני אומר, אוקיי, הפזמון כביכול זה כאילו הכי חשוב בעיניי. עכשיו, מה שיתלבש אליו מסביבו ויבוא לפניו או אחריו, הוא כאילו כבר יבוא, בסדר. אבל אם הפזמון באמת יהיה טוב, זה יעבוד. כאילו גם מאוד סביר להניח שאני אביא את הלפני ואחרי בצורה הרבה יותר טובה, כשאני יודע מה הדבר המרכזי שלי. מה שכן, אני יכול להגיד שכאילו כן קצת שונה, זה מה אני הייתי רוצה שיוביל. יש טרקים שפשוט אתה יודע, שהווקל כאילו יתפוס אותם, וזה היה הדבר המרכזי בטרק, ויש טרקים שהסנר יכול להיות הכי מרכזי בטרק, ויש טרקים שזה גם יכול להיות סתם קיק בס, שפשוט זה מה שמוביל. אז זה לפעמים כן משנה לי, אתה מבין? מה יוביל יותר את הטרק, כאילו. אני אשמח אם תוכל קצת יותר להיכנס אולי לעומק, לראות קצת איך אתה בונה את הקיק, את הסנר, לראות טיפה את הצ'יינים. בטח. אז אני באמת אראה לכם איזה כמה דברים כזה בקטנה של באמת איך כאילו אני לפחות ניגש לזה. אצלי יש הרבה טרקים שפשוט הבאס וכל מיני דברים מורכבים מכל מיני סמפלים. זה קטע נגיד שמחר יוצא באוסף במכבי האוס, ממש מחר כזה יוצא. כן. אז פה ספציפית נגיד סתם, יש לי את הקיק, שהוא מאוד כאילו פאנצ'י כזה, הוא נותן מאוד כאילו בגבוה שלו, אתם אומרים גם קצת הורדתי אותו טיפה פה כזה, שלא יהיה בדיוק נותן את כל הפאנצ'יות. פה האמת שיש סמפל של... של גיטרה באס, שנותנת את כל הנמוך יותר, ויש עוד אחד גבוה. עכשיו, זה סמפלים שכאילו הם מאוד כזה, לא יודע אם להגיד מאוד, אבל הם סמפלים מתוך איזושהי חבילה כזאת, זה לא איזה משהו שאני המצאתי. משהו שכאילו מאוד מוסיף פה לכל הגרוב, זה באמת הערוץ הזה. כאילו נותן יותר את הנגיעה הזאת של הקיק, כאילו הוא נשמע מאוד יבש כזה בלי זה. עליו פשוט מתלבש פה כל העניין הזה של האתי, מאוד כזה דיסקו, מאוד מזכיר מאוד גרוב כזה של דיסקו. יש פה פריקשנים שחוזרים בשתי סולמות שונים. דילי? כן. אבל השינוי הוא כאילו של סולם, לא מתוך דילי. זאת אומרת שכאילו, אתם רואים את זה עכשיו אחרי שכבר הדבקתי את הכל וכזה, זה כבר מאוד דבוק כזה וזה, אבל כאילו יש פה, אתם שומעים שיש פה
כאילו אחד נמוך, אחד גבוה. אז הפיץ' שלהם כאילו שונה, זה אותו סמפל, אותו סמפל, אבל בפיץ' טיפה שונה. איך? כן, או ששיניתי אותו פשוט ככה, אתם יודעים, גזרתי אותו, ובאתי ושיניתי לו פה כזה, או שפשוט בסמפלר כאילו שיניתי, אני יותר קל לי לעבוד עם מה שהראיתי לכם עכשיו, שזה לחתוך ולשנות את הסולם. אז באמת יש לי את כל הדבר הזה, שזה בעצם הגרוב, שזה כאילו כל הדבר הזה. בוא נלך רגע לחלק יותר מרכזי פה. יש לי את כל זה. ואתם רואים, יש פה איזה כמה שכבות של ערוצים, של סמפלים, שפשוט הופכים את זה להיות מאוד בצבע כזה של הדיסקו, שמאוד כזה... אתם שומעים על מה אני מדבר, כאילו הקאובל הזה, יש איזה כמה אלמנטים כאלה שמרכיבים כל סגנון, אז מאוד בדיסקו, זה כאילו מאוד האופן הייט, הסנר שהוא מאוד נשמע קלפי כזה, והקאובלים. ואז באמת לכל הדבר הזה מצטרף פה כל הניגון הזה של הגיטרה. ועליו נכנס כאילו גם הבאס שמאוד מאוד מדבר איתו, כאילו אם אתם תשמעו את זה עכשיו ביחד, אז זה מאוד מאוד כאילו בנויים כאילו להיות ביחד, כי ככה זה כאילו, כאילו ככה החבילה, כן? לא עשיתי פה איזה משהו מטורף. אבל הם פשוט נשמעים טוב, הם מדברים אחד עם השני, וכל הגרוב הזה, שביחד מגיע עם זה, עם הדיסקו, אז באמת מחבר את זה והופך את זה לכזה. עכשיו, נגיד פה יש סוויפים שמאוד מתחתי אותם. מי שמקודם שואל על העליות וכל הדברים האלה, לדעתי הם היו לפני זה ככה. כאילו זה היה כזה. ואני פשוט מתחתי אותם, כי רציתי שהעלייה תמשוך כאילו הרבה זמן. ואז זה פשוט, זה מתח אותו, כאילו, זה פשוט עשה אותו הרבה יותר כזה ארוך, הרבה יותר דרמטי. עוד משהו שיש פה זה באמת כל הסימפולים האלה של החצוצרה הזאת שיש פה. We had disco. עכשיו, יש פה עוד איזה משהו שהוא גם מגניב, יש פה מלא סימפולים כאלה של סקרץ' שדחפתי פה. לדעתי זה פה. Oh, nice. לא. אני רואה. יש פה מלא סימפולים כאלה של סקרץ' אם אתם שומעים. אז זה גם כאילו מלא קטנות כאלה שמוסיפים. ואז יש פה איזשהו תפקיד שכאילו אני, אתם רואים, הוא גם היה פה, היה מהנורד ליד. היה כתוב במידי, וגם הקלטתי אותו. אתם רואים, זה משהו שאצלי, נגיד, בהפקות תמיד חוזר על עצמו. כאילו, אני תמיד מקליט, תמיד אוהב לקחת את הסינטים, להקליט אותם פשוט לערוץ אודיו. אזיז, כמו שזה, כאילו, ככה זה יצא מהנוד. אין פה יותר מדי פרוסס, חוץ מהדקפייטור. ואז פשוט, כאילו, הסינט הזה פה נתן איזשהו וייב, כאילו, הוא פתאום פתח פה איזשהו משהו. שלא קורה לאורך כל הטרק. עכשיו, זה גם דוגמה מאוד טובה להראות לכם שזה מגיע רק פה ופה. למה זה מגיע רק פה ופה? כי א', לא רציתי להמיס בתפקיד הזה, הרגשתי שאם אני אשים אותו יותר מדי, הוא יאבד מהעניין שלו, לא יהיה בו שום דבר מיוחד. ב', הוא כאילו פתאום פותח את כל ה... יש מלא גרוב, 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 ולא קורה פה יותר מדי. ואז פתאום מגיע התפקיד הזה. כאילו פתאום נכנס מוזיקה. אומנם הוא מונוטוני, הוא על אותו תפקיד, אבל הוא כאילו פותח איזשהו משהו כזה מאוד, גורם לך כאילו קצת לשבור את הגרוב. ויש פה עוד מלא תפקידים כאלה קטנים, כמו החצוצרה. הטרק הזה ספציפית, אני יכול להגיד לכם שהוא באמת מורכב ממלא סימפולים כאילו של דברים. לא הייתי אומר שזה כאילו הכל יושב כמו שזה היה, כאילו ברור שצריך כל הזמן לגזור ולשנות ולהפוך, אבל יש פה מלא סימפולים קטנים. יש פה את הווקל.
עכשיו, ספציפית בפרויקט הזה, בגלל שבאמת רציתי שזה יהיה כאילו לרחבה יותר גדולה, נקרא לזה, אז באמת יש הרבה, אתם שומעים, יש הרבה דילי, יש הרבה ריברב, יש הרבה דברים שפותחים את זה כאילו להיות הרבה יותר גדול, אבל זה נטו מתוך מקום שזה כאילו רציתי ליצור, כאילו זו דוגמה מאוד טובה להראות, כי כאילו הראש שלי מראש היה בזה שאני רוצה שהכניסה תהיה מאוד רעשנית ואז מאוד שוברת. אז הכניסה פה, יש פה את התפקיד הזה. We had disco. כאילו, אתם שומעים שזה כאילו מאוד כזה מתחיל שקט, לא יותר מדי. כל כזה מטפס עם כל הנויז והכל, ואז מגיע. אז כאילו מראש כבר אני כאילו שהתחלתי את הפרויקט, ידעתי שאני רוצה את הדבר הזה. אז כאילו יש פה מלא חיתוכים של זה שבאים בבין לבין. אם הייתי עכשיו בא ומביא את זה רק פה, זה היה נשמע קצת מוזר. אז בגלל זה יש פה מלא כאלה קטנים. ביחד עם הווקל. ומה שאמרתי לכם, בגלל זה כאילו, אצלי לפחות, אני כאילו מאוד חושב שהעניין הזה של פרוסס הוא מאוד משפיע על האופי של הטרק מן הסתם. כאילו אם יהיה פה מלא דילי ומלא ריברבים, זה פשוט יגרום לזה להישמע הרבה יותר גדול, הרבה יותר רחב, הרבה יותר לבמה כאילו גדולה. ככה אני רואה את זה, כן? זה לא משהו עוד פעם מחייב. מה עוד היה פה שאני יכול להראות? ואז כאן עוד הפעם הוא חוזר. וכאן יש פה עוד תפקיד שהקלטתי גם כאילו... האמת שפה השתמשתי בפלאג הזה של ארטוריה, רק נטו בשביל להביא את הדבר הזה. וזה גם, עוד הפעם, זה משהו שכאילו מוקלט באותו רגע בוואן שוט, ובלי יותר מדי כאילו עכשיו פרוסס עליו, אתם רואים, אין עליו כאילו כלום, על הערוץ, ככה הוא פשוט היה. ואז כאילו בפרט השני זה נותן איזושהי אווירה של כאילו, אמנם אני בארבע וחצי דקות, אבל כאילו, מה, כאילו, זה הסוף של הטרק אמור להיות, כביכול, או לא בדיוק הסוף, יציאה לאוטרו, אבל כאילו עדיין משהו פה ממשיך לטפס ברגע שזה נכנס. זאת אומרת, כאילו זה נותן איזו תחושה שכאילו זה לא עוצר, זה עדיין ממשיך, מטפס. ואז אני יוצא לאוטרו. עכשיו, כאילו אני אישית מאוד אוהב לצאת לאוטרו כזה, למה? כי ברגע שאני כאילו חושב על הדי-ג'יי סט שלי, הרבה יותר קל לי להיכנס פה במיקס, על דבר כזה. ואז כאילו אני יכול גם פשוט לשמור לי את הגרוב. נשאר לי כאילו מלא גרוב, שעכשיו אני יכול להשאיר על הקומפקט את הדבר הזה, ולרוץ איתו גם עוד שתי מיקסים. אני לא צריך להוריד אותו, כי יש לי פשוט גרוב שכיף לי לנגן אותו, הוא תמיד ידחוף. כאילו, תמיד זה יוסיף לי עניין למיקס. אז כאילו, זה גם איזה משהו חשוב, שאתם מפיקים, בטח לכל אלה שכאילו עושים מוזיקה ורוצים לנגן אותה כדי-ג'י סט, אז תמיד תחשבו גם על הדבר הזה, תחשבו על זה שאתם מנגנים את זה, איך כאילו אתם מחברים את זה לסט שלכם. זה גם איזושהי נקודה מאוד חשובה. אתם לא רוצים שכאילו פתאום האוטרו יישמע נפילה, ואז פשוט המיקס של הטרק הבא יהיה חרה. כאילו זה... יש הרבה כוח לנגן עם כמה נגנים, ולהישאר כאילו באוויר הלופים, ולהריץ את זה פשוט. אז זה משהו שאני תמיד חושב עליו בהפקות שלי. איזה נגשים יש לך לתת למיקס, שייצא מיקס טוב? אוקיי, אז קודם כל אני חושב שהכל באמת מתחיל בסורסים. זאת אומרת, אם הסורס שלכם, מן הסתם, אם הוא עצמו לא טוב, אז זה פשוט יישמע לא טוב. כאילו, יש סורסים שלפעמים לא משנה כמה פרוסס תשימו עליהם, אי אפשר לתקן את זה. זה הסורס. כאילו, זה ככה זה הוקלט, ככה זה יצא, whatever, מה זה עבר בדרך, זה פשוט, זה ככה. אז קודם כל באמת סורסים טובים. אני חושב שכל אומן עם הזמן לומד לחבר לעצמו כל מיני דברים שבאמת מתחילים ונשמעים טוב ויוצרים כאילו את הצבע שלו. ואם זה עכשיו בקטע של מיקס, אז אני חושב שקודם כל העניין הזה של באמת הקיק והבאס מן הסתם, זה משהו שהוא סופר כאילו חשוב. כאילו את שומעת שכאילו גם הקיק והבאס עצמו הם כבר נשמעים באיזשהו איזון מסוים. אין פה עכשיו, אין פה יותר מדי. אני יכול להגיד לכם על עצמי שאני כאילו מאוד בן אדם של מיקס. אני מאוד אוהב שהבאס שלי נשמע
במקום ויושב טייט וזה, אבל אני לא עכשיו פותח פה איזה פרוסס מטורף. כאילו, אין אצלי בפרויקטים עכשיו יותר מדי קומפרסור על הבאס וכל מיני כאלה. אני חושב שבאמת ברגע שזה נקי ושהסורס טוב, וזה יושב באיזונים הנכונים של הווליומים, אז הבאלנס כאילו אוטומטית הוא כבר טוב. לפעמים אני כאילו רואה כל מיני פרויקטים של חברים וכאלה שכאילו יש פרוסס כאילו, באמת, בכל הטרקים שלי אין את כל הפרוסס שיש לו על ערוץ אחד. לפעמים זה יכול להיות טוב, ולפעמים זה כאילו, בעיניי זה קצת גורע, זה בסוף כאילו, כל דבר שנפתח פה על הערוץ, הוא משנה את הצבע של הדבר הזה. אז אני באמת חושב שזה מתחיל ונגמר בסורסים טובים ובאיזון של בלנס בווליומים. ברור שיש את השלב ב' של המיקס, שזה כבר כל הסאטורייטורים וקומפרסורים וכל אחד במשהו דוחף. אבל בעיניי זה כבר כאילו בקטע אומנותי. זה כבר לא קשור למיקס. זה כאילו דעתי. כל אחד עוד הפעם יש לו את הדרך שלו לעבוד וכל אחד כאילו עם המיקס שהוא עושה, אבל בסוף אני חושב שזה הדברים הכי חשובים. זה יפה, זה כאילו גם מבחינת מינימום כמות של ערוצים, גם מינימום פרוסס, ועדיין זה למוזיקה נשמעת עשירה. כן, כי זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי שבאמת תנצלו את הסורסים שלכם עד הסוף. אין עכשיו טעם לבוא ולקחת בס שייתן לי רק את הנמוך, ועוד אחד שייתן לי רק את הפאנץ' ועוד אחד שייתן לי רק את הגבוה. כאילו, זה יכול להיות מגניב וזה אחלה, אבל כאילו לא יודע, אני חושב שברגע שסתם מאמיסים ודוחפים ודוחפים, אז תחשבו על זה כמו ציור, כאילו ברגע שאתה מוסיף מלא צבע, כבר זה מאבד קצת את ה... זה מאבד קצת את מה שאתה באמת רוצה לראות ברור. ובכוונה אני משווה את זה לציור, כי זה באמת בקטע אומנותי, זה יכול להיות גם מגניב שזה מלא צבע, אבל זה כבר משהו שלך וזה הצבע שלך. אז זהו, אני מקווה שזה כאילו קצת נתן משהו על המיקס. זה לא עכשיו יותר מדי, אני יודע, אבל אני גם חושב שבאמת מיקס הוא גם משהו שמאוד נוצר עם ניסיון. כמה שאתם יותר יושבים בחדר שאתם רגילים אליו ועובדים בו, ואתם כבר מכירים את הקיק שלכם ואת הבאס שלכם ואת ה, לא יודע, את ה-EQ שתפתחו או מה שזה לא יהיה, זה בסוף זה יוצר כאילו את ה... זה יוצר את הצבע שלכם. אז באמת זה כאילו כמה שיותר עם הזמן, זה באמת נהפך להיות כזה. שאל אותך מכאן, איפה, מה החלום, מה היעד הבא? איפה אתה רואה את זה עוד כמה שנים, עוד 3-5 שנים? מה החלומות? שאלה טובה. אני חושב שכאילו, קודם כל להמשיך לעשות מוזיקה טובה ומיוחדת, ולהביא אותה ולהחתים אותה במקומות שהם באמת טובים. כמובן שכאילו, אני חושב שפה בארץ יש סצנה מאוד גדולה של מפיקים, די-ג'יים שפותחים לייבלים ודוחפים לזה ועושים את זה, וזה מדהים בעיניי. אני אישית כאילו מרגיש שכרגע אני צריך להתמקד בדברים אחרים קצת, שהם פחות לייבל וכאלה, למרות שזה כן משהו שיקרה בזמן הקרוב, רחוק נקרא לזה. אבל אני חושב שבאמת אצלי לפחות, המקום שאני כאילו יותר רואה, זה באמת לקחת את העניין הזה של מסיבות, באיזשהו ליין שרץ בעולם, ועכשיו אני באמת מתחיל לעבוד על זה לקראת הקיץ, יהיה משהו מאוד גדול בניו יורק שאני עובד עליו. ההפקה של אירוע, כאילו, שלך. כן, לגמרי, כאילו משהו, ברנד כאילו לגמרי חדש, וגם כאילו להביא איזשהו משהו שאני מרגיש שכאילו קצת כזה אין שם. אני לא יודע למי שמכם יצא להיות בארצות הברית, וכאילו להיות במועדונים ומסיבות, יש בארצות הברית מאוד קטע שכל סטייט יש לו את הקטע שלו. מיאמי זה מאוד טק-האוס, ובסן פרנסיסקו זה מאוד כאילו אנשים שהם ברנרים, אז כאילו יש מלא מוזיקה כזאת שהיא יותר צ'יל וכזה כיף. אז אני מאוד חשוב לי להביא איזה משהו שהוא כאילו יותר משלנו, של כל מה שקורה פה בארץ, להביא אותו כאילו קצת לשם, אבל בקטע כאילו קצת יותר גדול פשוט, להביא את זה פשוט למסיבות, להביא את זה ללארח הרבה די-ג'יים ומפיקים שכאילו מאוד יהיה להם קשה אולי להגיע לגיג עכשיו בניו יורק או ב-LA דרך סתם זה שהם שולחים עכשיו מוזיקה. אז כאילו זה גם, בעיניי זה גם כאילו להביא משהו מאוד גדול וחדש לשם, וגם לעזור להרבה אמנים טובים שיש פה להתקדם. כאילו, יש קצת קושי בזה, אז נראה לי שצריך לתת לזה איזו דחיפה קדימה. שגריר ישראל בארצות הברית, קיצור. אל תפיל עליי שגריר, זה נראה לי קשוח. ומבחינה מוזיקלית?
מבחינת מוזיקלית, אני הולך קצת לטייל בשנה האחרונה. אני חושב שקודם כל, מי שמכיר את המוזיקה שלי, אני גם הרבה פעמים שאני מגיע לכל מיני מקומות לנגן, אני שומע את זה מאנשים כזה של... תחזור למוזיקה של פעם וכל מיני כאלה. כאילו, בסדר, מוזיקה זה... זה כזה, זה משהו שהולך קדימה וזה מתגלגל. כאילו, כל אמן תמיד מתקדם עם עצמו, אז אני חושב שאצלי לפחות בשנתיים האחרונות היה איזה שינוי מאוד כזה... כאילו, מי שעכשיו שומע את מה שראיתי לכם עכשיו, שזה דיסקו, וישמע את, לא יודע, את גלאלה שהוצאתי בבלו שדו, זה שתי דברים כאילו שונים לגמרי, זה לא קשור אחד לשני. אז כאילו, כן, הצבע שלי הולך כזה ומאוד משתנה, וגם יש לי איזה כאילו משהו כזה שאני עושה כאילו קצת מהצד כזה, כאילו זה עדיין, זה לא איזה פרויקט צד, זה עדיין תחת השם שלי, אבל זה מוזיקה שהיא אחרת, והיא יותר כזה שירים לספוטיפייל שהם לא עכשיו לקלאבים, כאילו זה לא מוזיקה שאני מנגן אותה עכשיו בסטים שלי, אז כאילו זה מורכב כזה מכמה דברים. אז לצפות להפתעות בקיצור. פשוט, כן, כן, נראה לי. כאילו זה יהיה מאוד שונה, אני לא יודע, אתה יודע, יכול להיות שאנשים לא אוהבו את זה גם, זה גם אופציה, אבל בסדר. זה האומנות, וזה מה שזה מביא. אני חושב שדווקא זה כל היופי בדבר הזה. אל תשארו מקובעים למוזיקה שלכם אף פעם. כאילו, זה טוב שיהיה לכם קו וצבע משלכם, וזה מגניב, אבל זה לא הכל חייב להיות ככה. אל תשכחו שזה בסוף אחרי שנים, כמה שנים, זה כאילו, זה אין מה לעשות. צריך להמציא את עצמנו כל הזמן מחדש. זה אף אמן, כאילו, לא רץ על המוזיקה שלו עכשיו במשך... לא משנה אם אתם תפתחו עכשיו ותשמעו את המוזיקה שלו עשור אחורה, אתם תשמעו שזה השתנה. מהטרק מלפני 5 שנים, לטרק של עכשיו, ולפני 10 שנים, זה תמיד, כאילו זה ביוק כמו שדיברנו על זה מקודם, זה כמו טכנולוגיה. זה תמיד כאילו זז, הדבר הזה. אין לזה חוקים. כן, וזה מתחיל תמיד גם באיפשהו לאהוב את מה שאתה עושה, ואם אתה... ברור. זה מתחיל באיפשהו לאהוב את מה שאתה עושה, וזה תמיד גם יישאר בתבנית הזאת של מה שאתה. כאילו, בסוף אתה לא יכול לברוח את זה, מי זה, זה מה שאתה עושה. אבל זה כן יכול להישמע כאילו מאוד שונה. אז... אני בעד. כן, זה תמיד מתגלגל והולך לכל מיני מקומות. איך היה לך? היה לי ממש כיף. אני מקווה שתרמתי והשארתי לכם את הידע על מה שכן אפשר. אתה יודע, מהסתכלות מהצד, אתה כמו איזשהו מודל לכל מי ששואף לאיזושהי דרך מסוימת של התפתחות ומדד של הצלחה. אז להסתכל על הסיפור שלך מהצד, זה כזה לראות מודל, כנראה שהרבה היו רוצים להיות במודל הזה, אתה יודע, של לעשות ולהצליח ולחתום בלייבל הנכון, ולעשות את הרימיקס הנכון, ולהגיע לארצות הברית ולהופיע בחול, יש פה איזה, ועם כל, עם כל, עם כל זה, יש לך המון צניעות, המון נתינה, והדרך שבה אתה בא ומשתף את המידע, וזה לא מובן מאליו. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהיית כאן, שנתת מעצמך וששיתפת בידע הזה. אני חושב שאנחנו... כיף לשמוע את זה. צפויים לקבל ממך כנראה בעתיד הלא רחוק וגם הרחוק דברים הרבה הרבה יותר גדולים ומעניינים, וזה יהיה כיף לראות את זה מהצד ולהסתכל על זה. אני רק חייב להוסיף איזה משהו על הדבר הזה שאמרת, זה לא שכאילו אני, כאילו אני גם כזה באופי שלי, אבל אני כאילו יכול לתת לכולכם עצה, ששימו את כל הדברים השטותיים והזניחים בצד, כאילו... יש הרבה משחקים של פוליטיקה ואגו בעולם הזה, וכל מי שמתכנן להיות בעולם הזה, אז תכינו את עצמכם לזה שזה קיים. לא כולם הם אנשים טובים, כאילו הרבה נסו לדרוך עליכם בדרך. פשוט אני מאוד מאמין בזה שמי שעושה טוב מקבל טוב, וזה באמת, כאילו זה קלישאה, אבל זה באמת נכון. זה בסוף תמיד מגיע לשם, נכון. תהיה טוב. זה כן. הכל מתחיל ונגמר כן. שם בסוף. ברגע שאתה כזה, אז אנשים קודם כל הרבה יותר נהנים לעבוד איתך. בסוף אנשים לא רוצים לעבוד עם אנשים שהם עכשיו באים להם מאיזשהו מקום כזה של כאילו חייבים להם או whatever, כאילו, לא יודע, נראה לי כאילו טבע העולם. שרק תמשיך ככה. תודה רבה לך, דור דנינו. תודה לכם, חבר'ה, תודה. היה לי כיף.